חדשות ספורט יום שישי 14 באפריל. עירוני טבריה הפסידה 0-1 למכבי פתח תקווה משער של שקורון במחצית השנייה במחזור ה-33 בליגה הלאומית. הפועל פתח תקווה ניצחה 2-1 את עכו, את שער הניצחון הבקיע עידן ורד. בני יהודה ניצחה 2-0 את יפו. ראשון לציון ניצחה 5-3 את עפולה אחרי שעפולה כבר הובילה 3-0. ראשון לציון ניצחה 5-3 את עפולה. אחרי נצחת הפסידה 1-4 להפועל רמת גן. ניר רמת השרון ניצחה 3-0 את נוף הגליל. וזאת סמרת טבלת הליגה הלאומית 4 מחזורים לפני תום העונה. במקום הראשון, מכבי פתח תקווה 66 נקודות. במקום השני, הפועל פתח תקווה 64 נקודות. מקום שלישי, טבריה 61 נקודות. זאת הייתה צמרת טבלת הליגה הלאומית 4 מחזורים לפני תום העונה, כאשר בתום העונה שתי הראשונות יעפילו לליגת העל. יורוליג, מכבי תל אביב גברה אחרי הערכה 196-196 על ריאל מדריד, והיא תפגוש בסדרת רבע הגמר את מונקו, שלמונקו יש יתרון הביתיות בסדרת רבע הגמר הטוב מ5 משחקים כדורסל. רבע הגמר יורו קאפ נקבע שבדלונה תארח ביום רביעי ברבע הגמר יורו קאפ את הפועל תל אביב. יום רביעי בדלונה מול הפועל תל אביב. ליגה הישראלית בכדורסל, גליל עליון ניצחה את נס ציונה 94-84-85. עד כאן ספורט שבת שלום לכולם, להתראות.